היסטורי בוושינגטון. ההכרה של הנשיא טראמפ בריבונותנו ברמת הגולן זה דבר שיזכר לדורות. זה לקח לנו יובל שנים להשיג את זה. זה נותן עיקרון אחד חשוב בחיים הבינלאומיים. כשאתה מתחיל מלחמות של תוקפנות, אתה מאבד טריטוריה, אל תבוא ותתבע את זה אחר כך. זה שייך לנו, יש לנו את היסודות ההיסטוריים ברמת הגולן. כשאתה תוקע שם מהדר, אתה מגלה שם בתי כנסת מפוארים שאנחנו משקמים אותם. חזרנו לגולן, הגולן שלנו, הגולן שלנו בזכות היסטורית, הגולן שלנו בזכות של הגנה עצמית. והנשיא טראמפ הכיר בזה. זה שאתם לא מכסים את זה יותר מדקה, זה דבר שהתחשבנו איתכם. אבל הדבר הזה בחשבון ההיסטורי הוא דבר ענק. אני חוזר לטפל בדברים.